כשאתה עכשיו מבקש מהקדוש ברוך הוא, סומך על הקדוש ברוך הוא שיפתור לך בעיה, אתה סומך עליו לא בגלל שמגיע לך, כי לא מגיע לך. מי יכול להגיד שמגיע לו? הקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, שהוא בא אליך ואומר לך, תסמוך עליי. למה אתה תסמוך עליי? אני אתן לך לא בגלל שמגיע לך, אני אתן לך בגלל שאני אוהב אותך. אני אתן לך בגלל שאני יודע שאתה בן שלי, בגלל שאתה חלק ממני, ואני אבא שלך, אוהב אותך אהבת אמת, ואני אתן לך את מה שמגיע לך. כלומר, אני סומך על בורא עולם שייתן לי את מה שמגיע לי, לא בגלל שמגיע לי, אלא בגלל שאני יודע שאבא אוהב אותי. כשהילד הקטן יבוא אליך ויבקש ממך, אבא תן לי סוכריה, הוא יודע שהוא יקבל מאבא סוכריה. כשהבן שלך יבוא ויבקש ממך ממתק, הוא יודע שהוא יקבל את הממתק. על סמך מה? על מה אתה יודע שהקדוש ברוך הוא ייתן לך את הממתק? מי אמר לך שבורא עולם ייתן לך את מה שאתה רוצה לבקש? אומר לך חובת הלבבות, בגלל שאני יודע שאבא אוהב אותי. כשאני יודע שהקדוש ברוך הוא יש בו גם רחמים, גם אהבה וגם חמלה, שזה פחות או יותר כמו רחמים. אומר בורא עולם, אתה יודע שאני אוהב אותך? תסמוך עליי. כשאתה זורק עליי את החבילות שלך, כשאתה נשען עליי, כשיש לך קושי ואתה רוצה לזרוק אותו על הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו לעד, זרוק את זה על בורא עולם. כשאתה זורק את זה על בורא עולם, תשאל את עצמך, למה הקדוש ברוך הוא יעזור לי? למה שהוא ייתן לי את מה שאני מבקש? אומר חובת הלבבות, כי הוא אוהב אותי. זהו, נקודה פשוטה. ואם תגיד לי, לא אהבה, אומר חובת הלבבות, יש בו רחמים. כשבא אני ופושט יד, בקש ממך צדקה, אתה לא אוהב אותו, כי אתה לא מכיר אותו. אבל אתה נותן לו כי אתה מרחם עליו. כלומר, הקדוש ברוך הוא, חוץ מהאהבה שיש בו אלינו, יש בו עוד נקודה מאוד חשובה, הוא רחמן. הקדוש ברוך הוא רחמן, השתבח שמו לעד. וגם אם עשית חטאים, תבקש ממנו סליחה. אני תמיד אומר, אל תיתן לעבירה שעשית להפריד בינך לבין בורא עולם, תבקש ממנו סליחה במקום. סליחה מבורא עולם, והקדוש ברוך הוא השתבח שמו לעד, נסלח לך מיד, ותתקרב אליו בחזרה. כמו שאתה יודע על מישהו שאוהב אותך מאוד, ואתה זורק את זה עליו, את החבילה שלך, אתה סומך על בורא עולם, השתבח שמו לעד, שיעזור לך. למה הוא יעזור לך? כי הוא אוהב אותך.